יאו בייבי מה קורה, את יודעת סיקסטי הבחור האידיאלי שאיתו תרטיבי לא מתקרבת אם לא נראית פיין יורדת לי הפוך כי זה 69 אני אטרקציה מהלכת על שתיים פוזה בשמיים, מוציא עיניים ראש בין הרגליים עושה את זה נכון מוקף בשמונה לוחמות חמוש בקונדום כמו סמבוסק שבטבון שהיה מבלה מנסה להכניס ביצה אבל הפה שלה מלא אמא לב ואבא לב זה אני ואיר רק ויסקי הזרק להיום מפקירים את האר רק אחרי כמה שוטים היא חושפת לי איתה ואחרי כמה שניות היא שוב אמרה לא גמרה אבל שוב אמרה די-ג'י בוא תחזיר עכשיו תשיט בחזרה ונעבור זה לשנייה יא קוראים לה מאיה חיה בעבר אוהבת לדבר על מאיה הייתה באה לי קטנה עכשיו נפגשת עם אריה אבל עושה בדיוק מה שאתה חושב שאתה חושב מה יהיה כי היא לביאה בדיוק כמו ליביה זאתי פה משמאלה היא בלי החזייה ביום ובכללי בכלל נזירה אבל שאני שובר פה ביטי חייבת לשבור שגרה להכיר לכם עכשיו פה גם את ניקי בחוברה ממש מקסימה טריקים מטפסת עליי בזהירות כמו על הרים הריצה של 69 אז היא אוהבת מספרים היא כמו חיה רעה שהיא מבסוטה כל כך שהכנס על הסדינים עולה יותר מהסוויטה לא גמרה אבל היא שוב אמרה די-ג'י בוא תחזיר עכשיו תשיט בחזרה ונעבור מהשנייה לשלישית לרביעית גורמת להרגיש להיט קוראים לאילנית ועם עברית שפה קשה אולי גם הוא קשה בגלל כי היא גורמת לי רק מה שלי גורמת לי והיא גומרת לי כמו שרק לי גומרת לי והיא אומרת לי למרות שלא גמרה ואז שוב אני שואל את אותה השאלה What's your